הליכה היא התארגנות ציונית שהייתה אחראית להגירה הבלתי חוקית של כ-300,000 ניצולי השואה לארץ ישראל בשלהי מלחמת העולם השנייה ולאחריה בין השנים 1944 ו-1949. הניצולים נדדו ממזרח אירופה למרכזה ולדרומה במגמה להגיע לארץ ישראל. הבריחה החלה באופן ספונטני על ידי הניצולים עצמם, ולאחר מכן, בסיוע ההגנה, הפכה לאחד הגורמים החשובים במאבק להקמתה של מדינת ישראל. תנועת הבריחה היא הנדודים בדרכי אירופה של הניצולים מהתופת אל ספינות המעפילים. תנועת הבריחה ותנועת ההעפלה מהוות יחד פרק מפואר בתולדות ההיסטוריה המודרנית של עם ישראל. זהו פרק של נחישות, אומץ, יוזמה, תחבולות ואהבת המולדת. לא הייתה יכולה להיות העפלה ללא הבריחה וההפך. שתי התנועות שלובות זו בזו. עמותת מורשת הבריחה רוצה לתת לפרק זה את המקום הראוי לו במודעות ובשיח הציבורי. על כך מצא חבר השופטים באחד את עמותת מורשת הבריחה ראויה לקבל את פרס ההעפלה, העלייה והקליטה על שם יוסי הראל לשנת תש"פ 2020. בקבלת הפרס אני מתכבד להזמין את דוקטור מירי נהרי, המנהלת הכללית של עמותת מורשת הבריחה. תודה לגברת מירי נהרי, תודה לכם חברי נשיאות הערב הזה, מעניקי התעודות.